אני שמחה מאוד לארח בתוכניתנו זו את האדריכל והפסל שמעון אדנבורג בשרשרת אומנות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. שמעון אדנבורג, האדריכל והפסל שמעצב בניינים, בתי מלון ומפסל בעיקר במתכת בסגנון מינימליסטי. שמעון אדנבורג נולד בארגנטינה ולמד אדריכלות בארגנטינה ובישראל, והוא חי ומחלק את חייו בין ברצלונה שבספרד לבין ישראל. למען הגילוי הנאות אומר למאזינים כי שמעון הוא חבר טוב שלי מזה עשרות שנים. שמעון, מה אתה אוהב יותר, להיות אדריכל או פסל, ולמה? זו שאלה מעניינת, כמו לשאול אותי אם אני אוהב את אמא או את אבא יותר, אבל כנראה ששניהם ביחד הם חלק מהחיים שלי. בחרתי בזמנו לפעול בתחום ארכיטקטורה, למדתי בינוי ערים, ותוך כדי כך שמתי לב שאני יכול, ומתוך ארכיטקטורה נובעת גם עיסוק בפיסול, כי ארכיטקטורה זה בסוף פיסול גם, והתחלתי להסתכל על הדברים האלה כמקשה אחת, ולכן מאז שנות ה-90 התחלתי לעבוד בפיסול, הצגתי בהרבה מקומות, ויש פיסול שלי בכמה מקומות בעולם, ספרד וישראל בעיקר, ושני ביחד איך אומרים, אני שט ביניהם. מה גרם לך להתאהב בתחום הפיסול? בעיקר הידיעה שהפיסול והאדריכלות הם חלק ממשהו אחד. אני בניתי בארץ בזמנו ותכננתי בארץ בניינים שלפעמים הבן שלי שהיה בן 10 היום אומר אבא אבל זה נראה כמו מפלצת. זה נכון, אבל כי יש לה מבנה פיסולי. ומשם הדרך הייתה קצרה וקלה לעבור מאחד לשני, ועד היום אני עוסק בשניהם כמעט בו זמנית. איזה סוג של פיסול פיסלת בעבר ובהווה? אני התחלתי בפיסול, בוא נגיד, שהיה במתכת תמיד אהבתי את, ה, את החומר הזה, והיה לי קל לעבוד איתו. במעבר מאדריכלות לפיסול, הרי אדריכלות זה מבנים, זה קונסטרוקציה. אתה בונה משהו עם חתיכות, עם קירות, עם עמודים, עם כל מיני כאלה, אתה כאילו עושה קונסטרוקציה. ובפסל, במתכת, אתה גם עושה קונסטרוקציה, אתה בונה אותו. אתה בונה אותו בצורה כזאת שאתה מרכיב חתיכות של מתכת, במקרה שלי, ואתה מזה בונה משהו שבסופו של דבר נראה פסל. וזה בעצם המעבר, סוג החומר גם קבע. ומה הגדלים של הפסלים שלך? גדולים, קטנים? למה אני מתאימים? לאיזה פסלים, מקומות הם מתאימים? כן, אני פסלים בדרך כלל חושב עליהם בגדול מאוד. זאת אומרת, מכיוון שאני מעביר מארכיטקטורה לפיסול, וארכיטקטורה בדרך כלל זה מבנים בעשרות מטרים, אני חושב בגדול וגם מתכנן בגדול. מה גם שבגדול מתאים לי יותר כמחשבה. אבל כשאתה בא לעיר ואתה בא לשטח, הספייס קובע. אם אתה צריך להביא פסל בתוך גינה רחבה כמו פארק של פסלים, אז אתה יכול לחשוב בפסלים גדולים יותר כאפשרי. כשאתה בא לעיר ואתה צריך לשים פסל בתוך מבנה של בניין שבתוכו מזמינים פסל, אז אתה צריך להרכיב אותו בצורה כזאת שיתאים לספייס שבו הוא מוצב. ולכן הגודל בדרך כלל מתחיל במקטה, מקטה קטנה, שלפעמים היא בנייר, בעץ או במשהו אחר, ומהמקטה קטנה אתה הופך את זה למקטה גדולה, ומשם אתה
מתאים אותו לשטח. אולי תסביר לצופים, למאזינים, מה זה מקטה, לא כל אחד יודע מה זה מקטה. הקטע זה מודל. מודל. מודל קטן שאנחנו האדריכלים נוהגים לעשות מודלים לפני שבונים, כדי לראות דברים, כדי לחוש, כן? ואותו דבר בפיסול, אתה עושה מודל קטן, אני לא יכול להראות מודל קטן, אבל אני אראה לך את זה במקרה. במקרה יש לי מודל קטן פה מאחוריי, אני אקח אותו בידיים. הנה, אני אקח אותו בידיים. מהמודל הזה שהוא מנייר, כן? הוא עבר